לגורי יום הולדת. כתבה ריקי זקן. לגורי יום הולדת, על ראשו הזר מוכן. העוגה על השולחן. לגורי יום הולדת, הוא כבר גדול ולא קטן. לגורי יום הולדת, בלון כחול, בלון סגול, בשרשרת. גורי שמח, גורי צוהל. לגורי יום הולדת, הוא כבר גדול, הוא לא קטן. על ראשו הזר מוכן, העוגה על השולחן.